כדי להכין כזה, כמו הציפורן הארוכה שאפשר לשים עליה לק, במקום לקנות ולשלם כסף, אפשר להכין את זה בבית. כמו שאני הכנתי גם עוד אחד, פשוט עשיתי סוגים של לקים. בשביל להכין את זה צריך פלסטיק, אני ממליצה קופסה כמו זאת. צריך מקל כלשהו, אני אקח טוש, מספריים ודבק. עכשיו אני כבר גזרתי אחד כזה, וזה זה. פשוט לוקחים את הדבק סלוטייפ ופשוט שמים ככה, ואז מדבקים ומסובבים חזק, שזה די מתח לאחור. ואז בסוף גוזרים את הדבק ומעתקים. פשוט, נכון?